שירות הרבנים, שירות המארגנים, החשובים. אני כל כך שמח שיש את הכנס הזה, הכנס שבא לחזק את רוח עם ישראל, את חוט השדרה של עם ישראל, אשריכם ואשרי חלקכם אלף אלפי פעמים. כן, מחיאות כפיים. חשוב מאוד לזכור שהגאולה תלויה בחוט השדרה. יש פסוק אומר בישעיהו, ביום שהשם ממנה את ישעיהו, על עם ישראל שיצא בגלות ושיגלה והארץ יישאר שממה, ושבה והייתה לבאר כאלה וכאלון אשר בשלכת, מצבת בם, זרע קודש מצבתה. תהליך הגאולה של עם ישראל, כמו שכולנו ראינו כבר, ועדיין רואים, הוא סוג של כל הקליפות נופלות, כל העלים נופלים, ושבה והייתה לבאר, אבל נשאר גזע. כאלה וכאלון אשר בשלכת, זרע קודש מצבתה. ממנו צומח הכל. אני מניח שכולנו מכירים, אבל זה חשוב מאוד להזכיר, כי התקופות שונות, אבל המציאות היא אותה מציאות. אנחנו ברוך השם בארץ ישראל, כבר חצי מעם ישראל כאן, אבל התמודדויות רוחניות לעם ישראל היו תמיד. תמיד, מה זה תמיד? תמיד כל מי שקורא את פרשת ספר במדבר, רואה התמודדויות רוחניות לא פשוטות, באמת מדהימות. יצאת ממצרים, קריאת ים סוף, מתן תורה, 10 מכות, ענני כבוד, מן, סלב, הכל, ובשנה ה-40, ניתנה הראש ונושב במצרים. לא בשנה הראשונה. יש השם בקרבנו עם עין אחרי הקריאת ים סוף. רוצים לחזור, לעבוד עגל, רוצים לחזור, לאכול את הכישועים החצילים והשמים והבצלים ולא יודע מה שם, כל הסלט. ואחרי כל זה, בא פאור הכי עזוי שבעולם. העבודה זרה שלו, ועם ישראל הולך אחרי פאור. היא לא שיש חוט שדרה שמחזיר את העם לעצמו עם מחירים כבדים. אבל בלי החוט שדרה הזה, היינו רואים להיות עפים הצידה. והתורה מדגישה ש... כשבא הסיפור של זמרי בן סלו, משה ואהרון כבר לא יודעים מה לעשות. בוכים פתח האוהל. ואז מגיע הדור הבא. הדור הבא זה פנחס. פנחס ואליהו מגיע, והוא מחזיר את עם ישראל למסלול. וגם אחרי שנכנסים לארץ ישראל, מה, וזה לא... הכל הלך על מי מנוחות? 480 שנה מיציאת מצרים, 440 שנה מכניסה לארץ ישראל, עובדים את הכמוש ואת הבעל ואת השטרות ואת אלילי עמון ואלילי מואב ואלילי פלישתים ואת דגון ואת מי לא. את אלוהי ישראל לא עבדו. נועים אחרי כל אלילות הזויה. אבל יש תמיד חוט שדרה. וחוט השדרה הוא שומר עלינו שאילולא זה לא היינו. לא היינו. לא היינו. ותמיד יש חוט שדרה. וחוט השדרה צריך לדעת שבלעדיו זה לא זז. ולפני 150 שנה, מספר המתבוללים בברלין, קראתי פעם איזה ספר, תולדות הציונות של דוקטור לסקר, אני חושב.
אומר, בברלין חצי מהאנשים או התנצרו או ניצרו את הילדים שלהם. כי מה? בשביל מה? המניסיפציה. אנשים משכילים, אנשים חכמים, אנשים יצרניים, אנשים אינטליגנטיים, פרופסורים. שופט בית המשפט אומר בגרמניה, אומר, יהודי של ארץ ישראל, אני אוסר אותו, לא כי הוא מסוכן, כי הוא משוגע. משוגע. אנחנו בגרמניה מרגישים אזרחי המדינה הזאת, בוא נתבולל. רטנאו, AIG, קידם את גרמניה בטכנולוגיה של האקדימה עשרות צעדים, הבר, חתן פרס נובל לשלום, לא שלום, מה זה? כימיה. המציא את האמוניה, איך מגדלים חיטה מהאוויר, כך כתבו בפרס, בהסבר למה הוא קבל את הפרס. איבדו את ערכם, איבדו את היהדות שלהם, התנצרו, התבוללו, נטמעו. היום, בכנס של התנועה הרפורמית של הסמכת הרבנים, בהיברו יוניון קולג', עולה הסופר סיטבון ואומר, החלום שלנו זה נישואי תערובת. זה הקדמה, לזה צריך לחתור. זה האידיאל. מבולבלים בעם ישראל היו תמיד. מה שהציל אותנו זה חוט השדרה. זו הסיבה שאנחנו בתפילת 18, אחרי התקע בשופר גדול לחירותנו, אחרי למינים ולמנשנים עתיד תקווה, יש ברכה על הצדיקים ועל החסידים. אלה שלא מבטרים. חוט השדרה. הבוטחים בשמך, באמת. בזכותם נבנית ירושלים. לא חרבה ירושלים, עד שלא פסקו באנשי אמנה. חוט השדרה של ירושלים נפגם, הגוף קרס. לא חרבה ירושלים עד שלא בטלו באנשי אמנה. ותיבנה ירושלים מחוט שדרה. להמחיש את חוט השדרה הזה, פעם ראיתי איזשהו מחקר שמספר על תקופה של עלייה ראשונה, 1882 תרמ"ב, בין העלייה הראשונה לבין מלחמת העולם הראשונה, תרע"ד, 30 שנה בערך, 32 שנה, היגרו מרוסיה ומאירופה כמעט 2 מיליון יהודים. מה זה היגרו? ברחו. ברחו מהפרעות בנגב, ברחו מהאנטישמיות הגואה. הבינו שאירופה זה מקום מסוכן. לא יודע, הם הבינו שזה שואה, אבל חשו שזה לא בריא. ועברו לאמריקה. כמה אחוזים עלו לארץ וכמה אחוזים הגרו לאמריקה? אני לא יודע מה המספרים המדויקים, מה שאני ראיתי, זה 97% הגרו לאמריקה, 3% עלו לארץ ישראל. מתוך ה3% האלה, 1.5% ירד. ירד או לאמריקה או חזרה לאירופה. 1.5% חוט שדרה. עומדים שני פילנטרופים ענקיים, הירש ורוטשילד. אגב, הייתי בבית כנסת ששניהם התפללו בו. שני אנשים מאמינים. לדיקטורי בפריז, זה נקרא. בית כנסת מפואר, שמה המיוחד בו? מה? המיוחד בו זה לא היופי, זה הכי יפה בצרפת, באירופה כולה. לא יודע, אבל הוא בין היפים. המיוחד בו שהוא לא פונה לירושלים. ככה היה, ככה, זו הייתה הדרישה של הממשלה הצרפתית.
מה, אתם פונים לירושלים? אתם לא אזרחים נאמנים? אז בקסט הקטן של יומי חול פונה לירושלים, אבל של שבת הגדול הוא פונה למרוקו, אני חושב. לא שהם תלו למרוקו, אבל לא, העיקר לא לירושלים. שם יושב הירש, מיליארדר, מיליארדר משועי עולם. כשפונה אליו הרצל, אמר לו, ארץ ישראל, הוא אמר לו, מה פתאום ארץ ישראל? ארגנטינה, ברזיל, צ'ילה, שם העתיד שלנו. והוא יהודי דתי, מתפלל כל יום, תקע בשופר גדול לחירותינו, וסתם עושה קבץ גליותינו. אבל הרוחות אומרות שהגאולה תהיה בדרום אמריקה. אז הוא משקיע מיליארדים, תרומה, פילנטרופ ענק. וגם הרצל בהתחלה היה איתו. עד שמגיע הרב צדוק הכהן, אומר לו, חביבי, זה טעות. הגאולה לא תבוא מדרום אמריקה. הגאולה היא מציון. והוא משנה את התרומות שלו. הוא מעביר את התרומות לארץ ישראל. הוא לא נסחף אחרי הרוח. הרוח הרפורמית, צריך לומר אותה. הוא לא נסחף אחריה. הוא לא נסחף אחריה, והוא תורם בעילום שם, הנדיב הידוע קראו לה. היום כולם יודעים שזה רוטשילד. תורם בעילום שם לארץ ישראל. פה עם ישראל יצמח. פה עם ישראל יצמח. ורק 1.5% הולך איתו. היה יכול להישבר, היה יכול להתייאש. לא נשבע, לא התייאש. המשיך. והיום אחרי 120 שנה, אנחנו יכולים לומר, איזה נס! שהוא היה מהבוטחים בשמחה באמת. ואיזה נורא קרה לכל היהודים שהגרו לדרום אמריקה. נכון להיום, 50% מהם כבר התבוללו. הייתי פעם באיזה בכנסת במונטיוודאו, באורוגוואי. בערך כמו האולם הזה, אני חושב. טיפה יותר קטן. יותר גבוה בטוח. מפואר. מפואר. מפואר וריק. פעם בשנה מתפללים בו ביום כיפור. 200 בתי כנסת רפורמים נמכרו ב-20 שנה האחרונות לכנסיות, למסגדים, לפאבים, לא יודע, לדברים אחרים. יהדות בהתמוטטות. כי אין חוט שדרה. וגם בארץ אנחנו היום בהתמודדות מול רוחות זרות. כמו שעם ישראל התמודד, אותה חמישית שיצאה ממצרים, ועל תלב נכנסה לארץ, כבר הדור הבא, לא דור על רגלים, מתמודד עם מי לא? עם כל מיני פרוגרסיבים למיניהם. הבעל, וואו, וואו, השטרות. וגם בית שני. הם מתמודדים, לא פשוט, הם מתייבנים. יש. יש עם מי להתמודד, עם רוחות חדשות. ויש חוט שדרה, מי להשם אליי. והוא המנצח. הוא בסוף המנצח. והיום אנחנו באותה התמודדות, ברוך השם, בארץ ישראל. יש רוחות מטורפות. מטורפות, חורבן המשפחה. מה אנחנו רוצים, שיהיה כמו באירופה? בארצות הברית, מי שלא אורתודוקסי, זה 90% מהאוכלוסייה. חצי לא מתחתן בכלל. בשביל מה התחתן? יש בחורה פה, בחורה שם. 29% מתחתנים עם גויים. 21% מתחתנים עם יהודים, ויש להם 1.5 בקושי. התאבדות. מה, רוצים את זה פה? אתם, אנחנו, כולנו, צריכים להיות חוט השדרה. בתוך כל אחד יש משה. אין אדם שאין בו משה. יש כאלה שמדכאים את הניצוץ של משה, יש כאלה שמטפחים אותו. אנחנו פה, בכנס הזה, לטפח את ניצוץ משה שבתוכנו.
את ניצוץ פנחס שבתוכנו, ניצוץ מתתיהו שבתוכנו, את חוט השדרה, את כל הבוטחים בשמך באמת, וסוף האמת לבוא. אמת מארץ תצמח, האמת מנצחת. עד כאן דבריי, אשריכם, אשריכם, אשריכם ואשר חלקכם. רק שבאתם לפה, מגיע לכם עולם הבא. רק שבאתם לפה, מגיע לכם עולם הבא. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו על דבר הכבוד שמו, להיות שותפים במשימת קודש הקודשים, שלקחתם על עצמכם להיות הבוטחים בשמך באמת. להיות משען ומבטח. להיות חוט השדרה. זה לא קל, אני יודע על עצמי. יש לי בבית מדפים שלמים מלאים בגצים של התנועה הרפורמית נגדי. למה אמרתי ככה, ולמה אמרתי אחרת, ולמה פה, ולמה שם, מה יצא מכל זה? כלום, הנה אני פה. לא פיתרו אותי. זה הכל רוח. הכל, כלום, שום דבר. כל האיומים שלהם לא שווים כלום. לא עושים כלום, לא מזיקים כלום, לא סורטים אפילו שריטה. שום דבר, רק להפחיד אותך, תיבהל, כלום. שום דבר. אז נכון, לפעמים, ותשלח אמת ארצה, אבל אמת זה חותמו של הקדוש ברוך הוא, ואמת מארץ תצמח. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם להביא ברכה גדולה לעולם, להצליח את דרככם. בני ישראל יוצאים ביד רמה. השם יברך אתכם.